שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-27 לאפריל 2016. ירח בגדי היום, אלה ימים שאנחנו יכולים להתעסק בעבודה, בלהיות רציניים, בלהיות בוגרים, בלהיות מאופקים יותר מהרגיל. יש גם תחושה יותר קרירה כשהירח נמצא בגדי, פחות של חום, של אהבה, ואנחנו יכולים גם להרגיש את הצד הפחות נעים של זה. היום יש מרובע לסרס בשמיים בשעה 11 בבוקר. אנחנו צריכים להיזהר היום ביחסים שלנו עם נשים. זה יום של רגישות בנושאים של נתינה וטיפוח, תשומת לב, אהבה, הזנה רגשית וממשית בחיים. כל הנושאים האלה הם מאותגרים היום ואנחנו חושבים עליהם וצריכים לטפל בהם באיזשהו אופן. יש משולש לשמש בשעה 3 אחרי הצהריים. זה זמן דווקא מאוד חיובי, התנחתה כזאת חיובית באמצע היום, זמן שבו החיים זורמים ביתר כלילות קדימה, וזה ממש ממש כיף. זה לא היום הכי טוב להחלטות, לא היום הכי בטוח בדרכים, יש 135 מעלות למרקורי, צריך להיזהר היום עם הניווט של החיים, כי הוא לא תמיד קל או מוצלח היום. אז אם אפשר לדחות החלטות חשובות למחר, או לעשות נסיעות גדולות מחר במקום היום, זה נהדר. יש משולש ליופיטר בלילה, מה שמבטיח שזה יכול להיות ערב ולילה מקסימים של המון הנאה, של פתיחת אופקים, של הרגשה של חופש, של שפע בחיים. השמש עושה 150 למרס, זמן שיש לנו בו פחות יוזמה או כוח להתמיד. יש צורך בעצם לפקס את האנרגיה שלנו ולהותיר את מה שלא חשוב מאחור. זה אומר שאנחנו רוצים להמשיך הלאה עם פחות, אבל פחות ששווה לנו יותר, ששווה, שיותר רלוונטי עבורנו בעתיד. אנחנו בעצם נקראים להיות יעילים יותר ולשמור על שליטה ומשמעת עצמית בימים האלה. אז תודה שהקשבתם ואנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.